הרבה פעמים אנחנו עושים חיפוש בטבלה עם ערכים מספריים. למשל פה יש לי רכישות שונות של המדיח כלים הזה, שהכמות משתנה, ועם הכמות משתנה גם העלות הכללית. ויש לי איזושהי טבלת הנחות, מ-$700 דולר אנשים יקבלו 2%, $1,200 דולר 5% וככה הלאה. ואנחנו רוצים לחשב את ההנחה, אנחנו רוצים לחפש את ההנחה בטבלה הזו. עכשיו ברור שמי שהוציא $996 על מדיח כלים, מגיע לו 2% הנחה, ככה זה בנוי. אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. שווה VLOOKUP בסוגריים. לא לשכוח שעד היום השקענו המון אנרגיות בלעשות את זה עם HELP, אבל במקרה הזה אנחנו מחפשים לפי המחיר בתוך טבלת ההנחות הזו, שבאופן טבעי קראתי לה, נתתי לה שם, והשם הוא DISCOUNTS, ואנחנו מחפשים את ההנחה שנמצאת בעמודה השנייה פה. ומה שחשוב מאוד, אנחנו רוצים התאמה משוערת, לא מדויקת. יש סרטון בהמשך שיסביר מה ההבדל. וזהו, אם אני לוקח את זה לכל תחום הנתונים, אני רואה שבאמת מ-$700 דולר וצפונה מקבלים 2%, ומ-$1,200 דולר וצפונה מקבלים 5%, ומ-$10,000 דולר וצפונה מקבלים 10%. והדרך השנייה שלפחות בקורס אקסל פה בבית ספר למדעי הים עשינו את זה עד עכשיו, זה היה עם איפים, וזה אני בטוח שברור שזה הרבה יותר פשוט. ובהזדמנות חגיגית זו נסיים את הסרטון.